שתפסה את עצמך כל כך הרבה, שתגיד, לא רוצה יותר להיות קיים, ואז יהיה לך שקט בראש. יש, עכשיו, אם אתה פעם אחת תחווה את זה, אז תגיד, אני לא מפחד מהרע. עד רבה, אם יהיה רע, אני מחל לו כפיים וניסה איתו החוץ. מה אתה מבין? ועד שלא תחווה את זה, או עד שלא תבין את זה, אז אתה תפחד. שגם יש דברים טובים בלהרגיש רע. לא גם דברים טובים. רק דברים טובים? רק דברים טובים. כן. אבל אם אתה... וזאת הסיבה שאני לא חושב שיש רק דברים טובים בלהרגיש רע. כי אם אני חושב שיש רק דברים טובים בלהרגיש רע, זה כבר לא יהיה רע. אבל זה כל כך טוב להרגיש רע שאני משקר, ואני אומר שזה לא טוב להרגיש רע כדי שאני ארגיש רע, ואז אני אוכל ללמוד מזה שאני מרגיש רע. תפעת אמרות ישר? לא. אז אני אסביר לך עוד מה. אני כבר, אני לא יודע, אני לא יודע, אני אמרתי שמוח, שהבנתי לך, אולי הייתי צריך להיות קצת רגע לך. וזה היה קונפליקט שלי. כי מצד אחד, אני לא יודע, רגע, אני אסביר עוד מה. בוא נניח שאני חושב, שלהרגיש רע זה מסע את חלומותיי. ואם אני אגיד את זה, אתה יודע מה יקרה לי? אני יותר לא אוכל להגשים את החלום שלי. כי אם אני אומר, זה כל כך טוב להרגיש רע, ואני באמת אחשוב את זה, אז איך אני ארגיש רע? אכן, בגלל שאני כל כך אוהב להרגיש רע, לכן אני אתן אופציה של כיוון. לכן בן אדם שכל כך אוהב להרגיש רע, לכן הוא אומר, לא, רע זה גרוע, זה גרוע, זה גרוע. הוא אומר, אני שונא את הרע, אני לא רוצה להרגיש רע. למה? הוא אומר, עכשיו תן לי הזדמנות להרגיש רע. זה, אין דבר גדול מזה. תבין? לכן הוא אומר שהוא לא רוצה את הרע, ורק בגלל שהוא רוצה אותו. כאילו, הוא כל כך אוהב את הרע, שלמענו מוכן לסבול. כדי שתהיה לו את האופציה להרגיש רע, כי בלי זה אתה לא יכול לתקשיב. בלי, אם אתה מבין שאתה חייב להרגיש גם רע, פירושו שאתה גם מוכן שיקרו דברים שאתה לא רוצה. אתה אומר, טוב, למה אי אפשר להרגיש רע רק שזה מתאים לי? אפשר, אבל אז זה לא יהיה רע. כדי שיהיה גם רע, חייב שזה לא יתאים לך. אתה אומר, כן, אבל למה זה לא מתאים? אבל למה זה בסדר, שזה לא יתאים לי אבל במינון אחר? כן, אבל זה יהיה במינון אחר שאתה רוצה, זה לא רע, זה חייב לא להתאים לך במינון. זה כאילו בודקים מה אתה לא רוצה, בדיוק את זה עושים. ככה יהיה לה, אחרת איך יהיה לה. אז או שאתה מוכן שיהיה בדיוק במינון, שאתה לא רוצה, עכשיו אם תגיד, טוב, אין לי בעיה, שיהיה במינון שאני לא רוצה, אז אותו לא רע. אנחנו חייבים לדוח מה אתה באמת לא רוצה ודווקא את זה לעשות. עכשיו בוא נתחיל מההתחלה, בסדר? אתה עולה לבמה, מה הבעיה? אתה מפחד. מה אתה רוצה? מה הבעיה? או מה אתה רוצה שיקרה? שהכל יעבור חלק, שנצליח, מה שנקרא, לדבר בלי לגרגם, שהכל יזרום. אוקיי, אז תתאמן יותר, הנה הוא אמר לך. תתאמן יותר. איזו חזרה. שב בבית, כמו נגיד אלה שנגיד שמדברים בטד, מכיר? כן. אז הוא, מה הוא עושה? הוא נותר, הוא עושה את הנאום 1,000 פעם לפני 1,000 אנשים. כן? תעשה אימונים, 1,000 אימונים. כמו היה פלקור בטד, אני חוזר לעצמי 1,000 פעם. אבל למה אתה לא רוצה לעשות את זה? כי אתה אומר, זה דורש יותר מ� נכון? נכון, אבל זה סליד אותי רע. עכשיו אני צריך את כל החיים שלי לעזוב בשביל להתאמן לאיזו הרצאה, מה עם הרצאה הבאה? לך תדע, אם זה יהיה הרצאה אותי של שעתיים, אם זה יהיה שאלות ותשובות, אם זה יהיה בסדר. כי הוא עושה את זה בעיבון מסוים. לא, כי זה יהיה לך כבר יותר רע, אתה אומר, זה מראה לי כל כך רע מהתרגולים שכבר אני מעדיף לוותר על הרצאה בכל מקרה. אתה מבין? יפה. אז מה אתה מציע לעשות? בוא תנסה, כל מה שאתה צריך לעשות, זה לנסות להבין את ה... רק תבין. אם אתה תבין למה אתה לא רוצה שיהיה ככה, תשתחרר. רק תבין למה אתה לא רוצה. למה הוא לא רוצה מה? מה, לא משנה מה. מה אתה לא רוצה שיקרה? מה אתה לא רוצה שיקרה? בוא נבין למה אני לא רוצה שזה יקרה. למה אני לא רוצה שזה יקרה? מה אתה לא רוצה שיקרה? אמרנו שיוסי יצחק. כי זה יפגע לך בעזרה עצמי. עכשיו בוא ננסה לבדוק. תגיד לי אתה מה אתה רוצה שנתחיל. אפשר לבדוק למה אתה לא רוצה להגיע למצב שאתה לא מעריך את עצמך. זאת אופציה אחת לבדיקה. אופציה שנייה, לבדוק זה למה אתה לא רוצה שיצחקו עליך, למה אתה חושב שזה משפיע על הערכה עצמית שלך. זה שתי אופציות בעיקרון. או אופציה שלישית, למה אתה לא רוצה לפחד. אבל בוא נתחיל מה פשוט יותר. מה אתה רוצה להתחיל? למה אני רוצה להגיד את זה? למה אתה רוצה להגיד את זה? כי אם אני מעריך את עצמי, זה קודם להרגיש טוב. מדהים. למה זה לא יכול להרגיש טוב? כי אני מעריך את עצמי, זה לא מרגיש טוב. אבל למה אם אני מעריך את עצמי, זה קודם להרגיש טוב? מה הסיבה? כי אני רוצה
מה אכפת לך? לא שאני לא יודע למה. אז מה שאנחנו, אתם רוצים שנעשה הפסקה נמשיך אחר כך? כן. כי עכשיו אנחנו פותחים סשן. נעשה הפסקה. נעשה הפסקה, כי אחר כך אנחנו צריכים לדבר על נושא של הערכה עצמית, לבדוק למה בן אדם שמעריך את עצמו זה גורם לו להרגיש טוב, ואז מזה נצליח להביא אותו למצב שהוא ירגיש טוב גם בלי להעריך את עצמו. אז בזה בעצם הוא ניגן מיסורך. מצד אחד. ובצד שני, אין צד שני. למה? כי אם הוא ניגן לכל מיסורך, אז אין צד שני. באחדות אין צד שני. לא, הוא לא צריך להנות, הוא גם ניגן מהיסורים האלה. נכון? כי אם הוא הכל אחד בעיניו, אז לא צריך להנות, אין לי איסורים כאלה. בכל איסורה וניגן, סופי. אם הוא יתחרט, הוא תמיד יכול להגיד, אם הוא יתחרט, הוא תמיד יכול להגיד, כמו חרט כפל. טוב.